שלום. נחמד מה שעלית של ההרצאה של שחר, כי בעצם איגוד האינטרנט עוסק כמובן בקידום השימוש באינטרנט, לא ממש לינוקס, אבל המטרות והערכים המשותפים לקוד פתוח ולאינטרנט ולאיגוד האינטרנט הם במידה רבה של חפיפה. לפני כ-4 או 5 שנים באיגוד האינטרנט התחלנו לפעול ביתר סט לתמיכה או לניסיון לעודד שימוש בתוכנות קוד פתוח בישראל, בין היתר בגלל שהאינטרנט קם ועתידו מבוסס על תוכנות קוד פתוח. בלי זה אין אינטרנט, ובלי אותם הערכים ובלי אותם התשתיות הבסיסיות שעליהם בנוי קוד פתוח ואינטרנט. ואחד מהדברים שהתלבטנו הם בדיוק הדברים ששחר דיבר עליהם. אמרנו, למה אין שימוש בקוד פתוח אצלנו, כמו שמדינה עם פחות או יותר אותו מספר תושבים ועם שפה מוזרה לא פחות מהשפה שלנו, פינלנד למשל. זה נכון, אצלנו יש בעיה של RTL גם, אבל השפה שלהם מוזרה, האוכלוסייה שלהם דומה לשלנו, תראו כמה משתמשים שם וכמה משתמשים אצלנו. וחשבנו מה אפשר לעשות כדי להגיע לאותה מסה קריטית שיוצרת את השוק, כלומר שיש ביקוש, ואם יש ביקוש, מן הסתם יהיו כאלה שיהיו מוכנים לתת את ההיצעה. וחשבנו שהבעיה היא אולי הנושא של לוקליזציה והתמיכה בעברית. אין מספיק היצעה מאנשים בגלל שזה דורש מאמץ לעשות את זה, ולהשקיע את המאמץ בלוקליזציה זה עולה כסף. ואנשים, כן, חוץ מהסטארט-אפים ששחר אומר, לא יכולים להשקיע את הכסף הזה כי אין ביקוש, ולא יהיה ביקוש, למה? כי אין תוכנות, אין מספיק תוכנות בקוד פתוח שתומכות עברית, ואנחנו במלכוד. וחשבנו באיגוד האינטרנט שאם אנחנו ננסה להזיז את זה, אולי נוכל ליצור את התנאים שתיווצר המסה הקריטית. אנחנו עדיין מחפשים את זה. עשינו כמה פעילויות, תכף אני אדבר עליהם קצת, אבל זה הכיוון, ואני אשמח מאוד לשמוע הצעות. וכמו שרמון אמר, בואו תגידו, תעשו משהו, תגידו מה לעשות, נהיה מוכנים לעזור. אחד מהדברים שעשינו זה היה הקמת שרת שרת שיעמיד לרשות הקהילה תוכנות פתוח בזמינות טובה. אנחנו מלכתחילה חשבנו על תוכנות שתומכות עברית. האמת, בעמותת המקור, כשפנינו אז לעמותת המקור, זה היה עוד עם גלעד בן יוסף, אמר להם, אנחנו, יש לנו בעיה עם השרת, אנחנו צריכים 250 ג'יגה. זה היה ב-2005. כשהקמנו את השרת, אמרנו, טוב, בואו נקים אותו כבר עם 600 ג'יגה. ב-2007 הוא נחנק, הגענו ל-1.5 טרה. ה-1.5 טרה כיום הוא ב-98% תפוסה. אנחנו כבר החלטנו ואנחנו מקווים שתוך חודש, חודשיים, נגיע ל-3 טרה. אבל איפה פייג'דאון? פה, זה פחות או יותר התעבורה באותו השרת, אתם רואים שהיא הולכת ועולה. האמת היא שרוב התעבורה היא בהורדת הפצות. כמה ידיים הורמו על אובונטו? אובונטו. אבל גם אופן סוס לוקח לא מעט. אנחנו גם מחפשים את הדרך קצת לגוון, זאת אומרת, זה טוב לקהילה, כלומר, למי שנמצא פה. אנחנו היינו רוצים שהשרת הזה יהיה גם בית למעבר לקהילה. לא נתחרה בפרשמיט כמובן, אבל
אנחנו מחפשים להיות בית למי שיש לו משהו בעברית, בקוד פתוח, לאו דווקא כסינכרון ומירון, ואין לו איפה לאחסן את זה. לשים את זה, ואנחנו גם רוצים שיהיה קל למישהו מחוץ לקהילה לחפש ולמצוא את זה, ולדעת להוריד, ולא FTP או דברים כאלה. כמובן, כל הפעילות הזאת לא הייתה אפשרית ללא עזרתו המתמדת מזה 4 שנים של ליאור קפלן. הדבר הנוסף שאנחנו שמחים לראות את ההתפתחות במסגרת אותו הקול קורא של קול פתוח מ-2006, מימנו את הלוקליזציה של מודל על ידי מכללת שנגר, ומאז אנחנו רואים גם בכל העולם, אבל גם בארץ, הרחבת השימוש. לפני חודש הוקמה קבוצת עניין של מודל. מודל, למי שלא יודע, זאת סביבת למידה בקוד פתוח, תומכת יפה בעברית כיום, והיא בשימוש למעשה כרגע ברמה כזו או אחרת בכל אוניברסיטאות בארץ, בחלקם בצורה של פיילוט, בלא מעט בתי ספר, מספרם הולך וגדל. לפני חודשיים הוקמה קבוצת עניין של מודל בשיתוף ארגון מוח, איגוד האינטרנט ורשת אורט, וכמו שגם שרת אמירור לא יכול להתפתח בלי העבודה המאומצת של כמה משוגעים לדבר, גם פה צריך לציין את נדב קבלרצ'יק, שבטח נמצא באיזשהו מקום, שפועל רבות בקידום השימוש במודל ב-K12. השקף הבא משום מה במצגת נמחק, זה כתובת w3c.org.il. לפני חודשיים הוקם על ידינו מחדש משרד של W3C, קידום בשימוש בסטנדרטים בוודאי יכול גם לקדם את השימוש בקוד פתוח. תשמעו במושב את המצגת או הצגתו של אורי עידן, שעובד במסגרת האיגוד בניהול המשרד. באוגוסט פינגווין השנה שעברה ביקשתי שיביאו הצעות למשהו שיקדם את הנושא של שימוש קוד פתוח, אחרי שהמתכונת של קול קורא בשנתיים שלפני זה הביאו לכמה תוצאות, אבל הרגשנו שזה קטן. מודל הוא החריג שהולך, האחרים הם נחמדים, אבל אגב, באחד מההרצאות אני ראיתי שקובי זמיר מרצה ל-HOCR, שזכה גם לתמיכה מסוימת באחד מהקול קורא הקודמים. ואז ביקשנו הצעות, קיבלנו מספר הצעות, מתוך ההצעות בחרנו באחת, ובמהלך מאוגוסט פינגווין 2007 עד אוגוסט פינגווין 2008 עסקנו בתכנון, בלמצוא פירוט נוסף של איך לעשות את זה, וכולל, כמו שאתם רואים, הרי מדובר על שיפור עריכת התקן דו-כיווני, כולל עורך דו-כיווני שיעמוד לרשות הציבור, כולל שיתוף פעולה עם מכון התקנים, שמתנהל בצורות משלו, אבל חשבנו שאם לא נקים דבר שהוא משותף עם מכון התקנים, אז זה יהיה קצת חסר. מי שעזר לנו ומי שקיבל את המשימה, זאת חברה שאולי מוכרת לחלק מכם, ליגנו, ובעזרת המנהל שאולי גם מוכר, קוראים לו שחר שמש. מה שאנחנו מבקשים עכשיו הוא המשך. האם יש למישהו רעיון? האם מישהו רוצה לעשות משהו? בבקשה, תכתבו לנו. openizoc.org.il. נשמח לקבל מייל, לראות את הרעיון. אנחנו ננסה לבחור רעיון מתאים בהתאם ל3 קריטריונים עיקריים. אחד, אנחנו מקבלים משהו שבאמת הוא משחרר צוואר בקבוק.
שיש לו משמעות רחבה ויכולה ליצור פעילות שתשפיע בצורה משמעותית על השימוש בקוד פתוח. לא חייב אגב להיות פיתוח קוד, יכול להיות קורקליזציה, יכול להיות פעולת התמאה, שיווק. אנחנו, התוצאה היא ליצור מצב שבסופו של דבר השוק מתנהל בעצמו, ליצור את אותה מסה קריטית. הקריטריון השני הוא כמובן יכולת הביצוע. אם מישהו אומר, הנה יש לי רעיון אבל תמצאו מישהו אחר שיבצע את זה, אין. אם יש מישהו שמשכנע אותנו שהוא גם מסוגל לבצע את המשימה, או שהוא מביא מישהו שמסוגל לבצע את המשימה, נשמח לתמוך בזה. והדבר השלישי הוא, למה דווקא אנחנו? כלומר, למה דווקא איגוד האינטרנט? אם זאת פעילות מסחרית, עסקית, או אם יש משהו שממילא כבר מתגלגל, אז זה יקרה לבד. אנחנו מחפשים את הדברים שלולי ההתערבות שלנו, הם גם משמעותיים, גם יש מישהו שיכול לבצע, אבל לולי התערבות שלנו זה לא יקרה. אז נשמח מאוד לקבל הצעות, ואוכל באוגוסט פינגווין 2009 לספר על התוצאות. תודה רבה. נציין רק שהפרויקט של לינקדאין ואיגוד האינטרנט כרגע בשלב שבו עורכי הדין של לינקדאין מדברים עם עורכי הדין של איגוד האינטרנט, שזה משעשע במיוחד כי זה אותו עורך דין.